טוב, העניין הבא שלנו, כדי להבין כיצד מדינת ישראל מפסידה את מיטב המוחות, צריך לעשות ביקור קצר במעבדה של פרופסור גוטרמן באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע. שם, בקצה האוניברסיטה, ליד מחסן המשקאות הקלים, עובדים גוטרמן וצוותו המוכשר על טכנולוגיית העתיד של מדינת ישראל, והכל בתקציבים אוניברסיטאיים צנועים ביותר. איתי דודי, על מעבדה שהיא קצה הטכנולוגיה והיוזמה הישראלים שעשויים יום אחד להיסגר בגלל מחסור חמור בתמיכה של המדינה. בים צוללת, באוויר להקת רחפנים, ביבשה רכב אוטונומי וגם מחט חכמה יש. בצריף של הוגו ממציאים את המחר. חבורת סטודנטים שלא מכירה את המושג אי אפשר. יש לנו מערכת שמתגברת על תנאי תאורה. אני בניתי את ההרכבה של החיישנים לתוך הרחפן. מה שבעצם אנחנו עושים כאן זה בונים נהג אוטונומי. פרופסור אחד שנותן להם לעוף לאן שהם רוצים. אני לא מעניין אותי מצוינות. מצא שפשוט הוא יבוא לבלבל את המוח לכולם ושהוא רוצה לעבוד ולעשות ולגלות את העולם. הוגו יודע לתת את השליטה לסטודנטים. והוא זורם, הוא נותן הצעות, הוא נותן עצות, אבל בעצם הסטודנטים מובילים פה את המחקר. כל אחד הולך לכיוון שהוא אוהב ושמסתדר לו. להכניס את פרופסור הוגו גוטרמן לשבלונה של מומחה לרובוטיקה זה עוול. באלגוריתמים, הכל החדשים בפנים. במעבדה שלו באוניברסיטת בן גוריון הוא עובד על הדבר הבא בתחומים שעוד ישפיעו על החיים של כל אחד ואחת מאיתנו. והשיטה שלו לפריצת דרך פשוטה. אני למען האמת נותן לך את העבודה, אבל אני לא יודע את התשובה. ומה שאני מספר שסטודנטים ייתנו לי את התשובה. ראיתם את הוגו? אין הוגו עליו. איפה הוגו, בוריס? לא מדובר במעבדה משוכללת, אלא בשלושה מחסנים והוגו נאלץ לדלג ביניהם. אתה גם מתעסק עם צוללות וגם עם פיתוחים רפואיים שהם קצה הטכנולוגיה וגם בציוד צילום. הכל בחלל אחד שהוא, אתה יודע, משמש בדרך כלל למוסך מבחינת הגודל. היה מוסך. כן? כן. באופן סמלי, המחסן של פרופסור גוטרמן ממוקם בין החצר של הגנן למחולה של השתייה הקלה. את הצילומים נאלצנו להפסיק כמה פעמים משום שמסילת הרכבת מרעידה הכל. כך מדינת ישראל רוצה לשמור על היתרון הטכנולוגי שלה. וכאן בעצם אתם חוקרים ומפתחים את קצה הטכנולוגיה. כן. מה, אתה אומר את זה בכזאת אדישות? יש לך שני אופציות, או להתלונן כל היום או פשוט לא לעשות. אז אנחנו מחליטים לעשות ולהתלונן. אילו רק הקשיבו לפרופסור גוטרמן לפני 6 שנים, אחרי אסון הכרמל, גל השריפות האחרון היה יכול להימנע, לפחות בחלקו. החלום שלו היה לבנות להקת רחפנים שתשמור עלינו במחיר נמוך ממחירו של הסופר טנקר. הם ירחפו מעל היערות ויתנו התראה בזמן אמת, ואולי אפילו יחבו את השריפה בתחילתה. הטכנולוגיה קיימת, המוחות להרים מיזם כזה כאן, אבל את החזון אין מי שיראה. כמה שההבדל בין פוליטיקאים למישהו שיש לו חסון. אוקיי, ואנחנו הגענו לגברים שיש לנו הרבה טכנולוגיות, הרבה גברים. לא יכולים לפתור כל דבר, אבל אפשר לפתור בעיות ולעשות. ולראות פעם אחרי פעם שיש לך שריפה. יש פתרונות ולא שוקלים אותם. נגיד עכשיו בשריפה האחרונה, ממש הרגשת צביטה בלב? כן. חשבתם שלא בונים צוללת ישראלית? באחד המחסנים הוגו והסטודנטים מפתחים גמל שיכול לפטרל במעמקי הים. השימושים הטמונים בו רבים. הוגו, מה זה הידרוקמל? הידרוקמל זה השם של זה, כי פשוט הוא נגנח במים ואנחנו בנגב. הידרוגמל יכול לשמש למטרות רבות ואולי חלפתם על פניו כשצללתם באילת. כלי הזה הוא יכול לנסוע ולקחת דאטה, הוא יכול לעמוד במקום. אני אתן לך דוגמה, תיקח את הסינורות גז. הם סכנה אקולוגית, וכולם מדברים, אבל מתי הולכים לראות את זה? פעם בגלל שסוללן הוא יכול להיכנס פעם ולהיות כמה שנים. הוא יכול פשוט לעבוד כל הזמן. נסו לדמיין להקה של צוללות שמקבלות החלטות ופועלות באופן עצמאי ללא התערבות אדם.
לא פלא שמשרד הביטחון מגלה עניין במיזם שלו. אנחנו בערך שבוע בחודש בממוצע בים איתה, באילת. אז כל הזמן יש נושאים חדשים, אלגוריתמים חדשים, דברים שמשנים ומוסיפים. באיזה כיף, אז שילוב טוב. הסוד של הוגו הוא קבוצת סטודנטים שעובדת על פרויקט אחד. כל אחד מביא את הידע שלו וגבולות חדשים נפרצים. הכל התחיל מפרויקט הזה, שהוא היה נטו פרויקט של הסטודנטים, ממחלקות שונות, כמו הנדסת חשמל, הנדסת מכונות, הנדסת תוכנה, מדעי המחשב. זאת אומרת, אנחנו כל המעבדה פה מולטי-דיסציפלינרית, והתאחדנו כולם ללכת על הפרויקט הזה. ואתה יודע, זו לא המעבדה הכי מפוארת, אנחנו קצת התאכזבנו האמת. מפה יוצאים פיתוחים טכנולוגיים כאלה מרשימים, והגענו, אתה יודע, למשהו שהוא בין מוסך בסדר, במוסך עושים דברים טובים. אצל הוגו לומדים מוחות שבתוך זמן קצר יקבלו הצעות עבודה מחברות גדולות בסכומים שלא יוכלו לסרב להם. לאורך השנים הוא ראה איך הם נודדים לחול זליגה של ההון האנושי שלנו. במיוחד חבל לו על מיעוט אנשים בתחום. בהנדסה חשמל יש לנו בין 3-5% רק בנות. למה? בגלל דעות קדומות. אז צריך לשבור את זה. בדווקא אנשים הם עם יכולות מדהימות, הם יותר טובות כסטודנטים מהגברים. מה לך ולרחפנים? זה נראה לי מקצוע גברי. אף פעם לא ידעתי שזה מקצוע גברי עד שלא הגעתי לתחום המכונות, וגיליתי שיש הרבה גברים שלומדים את זה ומעט מאוד בנות. אחד המחסנים, אולגה עובדת על רחפן חדש. כדי להצטרף לצוות של הוגו, היא לא הביאה תעודה עם ציונים, אלא את הערך המוסף שלה. גדלתי עם 4 אחים. מאוד אהבתי תמיד לפרק את האופניים, לפרק את הטלוויזיה. אצלי בבית עם משהו שבור, אז אני מתקנת. אין דבר כזה מכונת כביסה, קוראים לטכנאי או משהו. אני אוהבת את זה. ליד שולחן מאחורי הצוללת, טל מפתח מזרק מתוחכם שיציל בני אדם. במחסן האמצעי, אמיר וחבריו מפתחים מצלמה מתקדמת, ולידם דן ממציא מוח. צריך מוח. בדיוק, וזה מה שאנחנו עושים פה. ישבנו עם חוקרי המעבדה לחקר המוח בבר אילן, מיפינו את הדרך בה המוח עובד, לקחנו את כל האלגוריתמים האלה, ובנינו תוכנה שתגרום לרכב להבין מה קורה סביבו. המוח שדן מפתח ישולב ברובוט שיום אחד ייקח את הילדים לחוג אחר הצהריים. האמת, מוזר לי לחשוב שעוד 5-10 שנים כך ניסה. הרובוט עצמו הוא נהג כמו נהג אנושי, שכל המכשור והאבזור נמצא עליו, וכל אחד יוכל להרכיב אותו ברכב האישי שלו, להפוך אותם לרכבים אוטונומיים בעניין של 5 דקות. בחזון של הוגו, המחסן הקטן הופך למרכז פיתוח גדול. מקום שרק מייצר רעיונות חדשניים והופך אותם למציאות בזכות המקוריות הישראלית. העניין שפשוט יש לנו הרבה חופה ורצון לעשות דברים ולא שומעים על העניין אי אפשר. אבל האיש שמוצא עם התלמידים שלו פתרונות חדשניים כל יום, עוד לא מצא פתרון לאנשים בלי חלומות ששולטים בתקציבים. יכול להיות שהיחס של המדינה אל המפתחים, אליכם, יוביל למצב שיום אחד כבר לא נהיה מובילים? זה בטוח. וחבל. כן, נכון. סיגל גפני. שלום.